בוקר טוב למיה. היום יום רביעי אני חושבת. לא, כבר יום חמישי. מיה קמה ב5:30 בבוקר ואכלה יפה יפה, נכון? תוקנת שלום. ועכשיו היא שוכבת לה פה בעריסה ועושה פרצופים חמודים. בוקר טוב. בוקר טוב מיה, למה העניינים? איך זה להיות פה בחוץ? כן. בוקר טוב. בוקר טוב מיה. בוקר טוב, מי מתוקה. אנחנו שרנו למיה, נכון? הילדה הכי יפה בגן. אוי אוי אוי, מיה לא מרוצה. מיה לא מרוצה. תכף מיוש. מיה. מממים שלי, ממותק.